תודה שחזרתן לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אתן זוכרות שקיבלנו את הפוילים? איזה כיף זה היה לשחק עם זה. אבל היינו צריכות לשים את זה על לק ג'ל או צבע ג'ל שהוא דביק כדי שהפויל ייצא. אם הג'ל לא היה דביק זה פשוט לא היה נדבק, והרבה פעמים זה גם היה נדבק עם כאלו חורים, אתן מכירות את זה? שהפויל לא יוצא בשלמות. ואז יצא הדבק, דבק שאנחנו מורחות את זה על הג'ל, מחכות כמה דקות, שמות את הפויל ווואלה, הכל יוצא. ואני גיליתי משהו הרבה יותר קל, מבלי לבזבז כסף, מבלי ללכת לקנות דבק ומבלי לבדוק אם הג'ל הזה יוצא דביק או לא יוצא דביק. גיליתי פשוט שיטה מאוד מאוד קלה שאפשר לעבוד עם הפויל והכל יוצא בשלמות וזה אפילו יותר יפה. אז כמובן שאני רצה לשתף אתכם. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. התחלתי במריחה של לק ג'ל שחור, הכנסתי למכונה, הוא יצא דביק, ועליו אני מורחת בייס. על הבייס אני לוקחת פויל שגזרתי אותו, ואני רוצה סוג של צורה עם קישוטים. אני מניחה את הפויל על הבייס כשהוא רטוב, מסדרת ורואה שהכל צמוד לציפורן. ואת כל זה אני מכניסה למכונת UV LED. בחרתי לעשות לכן עוד דוגמה, עליה עשיתי לק ג'ל, סגרתי בטופ ועליו אני שמה את הבייס הדביק. אין שום בעיה לעשות את זה, זה לא מתקלף ולא זז. פה רציתי לשים נייר פויל בשלמות. אפשר לשים על כל הציפורן, אפשר לשים על חצי, אפשר לעשות אותו על פרנץ'. אני פשוט בודקת שהכל בסדר והכל דבוק. אבל גם במידה וזה לא דבוק, תמיד אפשר להשלים את זה אחר כך. אחרי שהם יצאו מהמכונה, תראו איזה מדהים. אני פשוט מקלפת את השכבה השקופה מהפויל. וכל הפויל דבוק לי לציפורניים. זה פשוט יוצא מדהים. אני העליתי באינסטגרם עבודה שעשיתי לאיריס לקוחה שלי, עשיתי בדיוק באותה טכניקה וקישטתי לה מסביב בג'ל נצנצים. זה כל כך קל, זה חוסך כסף, לא צריך לקנות דבק, וגם לא תמיד בלק ג'ל הוא יוצא דביק מהמכונה, ולפעמים כשאנחנו עובדות עם הפוילים אז אנחנו מקבלים הרבה מאוד חורים, ופה זה יוצא בשלמות ואני פשוט כל כך נהניתי לראות את זה שהייתי חייבת לשתף אתכם. לשמור על זה טוב, לא הייתי סוגרת את זה עם טופ, הייתי שמה שכבה של ג'ל בנייה מעל, וזה באמת מה שעשיתי ללקוחה שלי, ואז הפויל מאוד שמור, הוא באמת לא יזוז, אין שום סיבה, כי זה סוג של עבודה באקווריום. גם את זה אני פשוט מקלפת. יש שם חור קטן, אבל אנחנו נגיע לזה בהמשך. גם על זה אני בונה בג'ל בנייה, בג'ל שאני עובדת איתו, סטפ 1. הוא ג'ל כל כך נעים לעבודה, ולא צריך שכבה כל כך גדולה. פה אני שמה יותר, כי גם הטיפ שלי הוא מאוד ארוך. אני פשוט לוקחת את הבייס הזה כתחליף לטופ. שלא יהיה איזושהי אי נעימות, ואחרי שבוע זה יתקלף ללקוחה. וכך אני יודעת שזה סגור. אחרי שהכנסתי למכונה, אני מנטרלת וכמובן משייפת אותו, מחליקה את כל הציפורניים, ואז אני יכולה בעצם להתחיל לקשט. אני לוקחת ג'ל לציור שחור ומתחילה לקשט את הציפורן. אפשר בצבעים, אפשר בנצנצים, אפשר לשים את הפויל על הכל, על חלק, מה שבא לכן. אבל מה שאני אוהבת, שהפויל יוצא בשלמות, כמו שהוא.
ואני מכניסה למכונה. הנה החור שהראיתי לכם מקודם, אפשר לחסות אותו גם כן אם לא בא לכם לקשט עם טיפה בייס ושוב לעשות את אותה פעולה ואז זה מתכסה. אני במקרה הזה הולכת להשתמש בסיוט של חיי, בדבר שאני הכי אוהבת, אבל מאוד קשה לעבוד עם זה, ותסתכלו כמה הקופסה מלוכלכת. זה בעצם ג'ל הכביש, ואני מתחילה לעבוד, ואני כל כך סובלת עם המוצר הזה, אני כל כך שמחה שהג'ל השחור שלי הסתיים, אני ממש לא מתכוונת לרכוש עוד אחד, ואני גם מאוד מקווה שאף לקוחה לא תבקש ממני, זה פשוט סיוט, זה כל כך מלכלך, אני אוהבת את זה, זה יוצא כל כך יפה, אבל הלכלוך והזמן שזה גוזל לי, אני לא יכולה לעשות את זה יותר. אני כאן מכסה גם את הנקודה שהייתה לי שם עם חור בפויל עם הג'ל הכביש. ופה החלטתי לשים קצת אבנים, ובאמת אפשר לשחק, אפשר לעשות מה שבא לכם. מה שנשאר זה רק למרוח טופ קריסטל לסיום, והפויל נמצא בשלמות ושמור ומוגן בתוך אקווריום. אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, מאוד שמחתי לשתף אתכן את הטיפ שלי, ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.